טוב, מה זה צחוקים חבל על הזמן? אני כאן עם ארז, נגיד שלום, שמתקן לי את המחשב כבר 12 שנה, נכון? ממש כזה. כן, ואז ארז יושב פה, ואני כאילו בתמימות יושבת לידו, אנחנו מדברים, כן, תעשה את התנועה, ואז כן. ואז הוא רואה את זה, זה לא מפתיע אותו. ואז אני אומרת לארז, טוב, זה בסדר, נכון? כאילו, אתה כבר מכיר אותי וכדומה, 12 שנה. ואז הוא מספר לי שאחד הדברים... שזה לא הדברים הכי מוזרים שאני נתקל אצל לקוחות. אוקיי. כי בעיקר כשאני עובד הרבה מול מחשבים של לקוחות, אז בוא נגיד ככה, לכולנו יש תמונות, סרטונים, כחולים כאלה, אבל רובנו בגילאי 30-40 עוד דואגים להסתיר את זה בתיקייה, באיזה שם מיוחד.